הגענו חג הפסח, אנחנו באנו להגיד את הברכת חג שמח לאמא הנהדרת, ואמא ראתה את דן ואמרה לו, מה היא אמרה לדן? דן, ילד של כרמית. כן, אז היא התחילה לדבר בזכות דן. חג שמח. עוד פעם, חג שמח לסבטלנה. כולנו אוכלים מהשוקולדים של כרמית. היום ליל הסדר, אז רינה הכינה מרק, קני דלח וירקות, וגם כבד, קצוץ, וגם מצה ברייט, שזה בורמוליקוס בבולגרית, ועוד קציצות ירק, והבאנו שוקולדים, ושוקולדים, ועוגיות מקורס של פסח, כן, עוגיות של פסח, וגם סבטלנה עושה מה שביקשתי, שכל הזמן יהיה טלוויזיה בעברית. ועוגיות של פסח. וגם עוגיות של פסח שרינה עשתה. אגוזים ושקדים. רינה בלרינה. אין על רינה, הנהדרת שלי, היפה שלי. ועשיתי לך, אמא. נכון? עשיתי לך. היא אוהבת כוחס? כן. זה מכוחס לאגוזים ושקדים. יופי, נחמה. אגוזים ושקדים תחנתי, ועשיתי מזה עוגיה. את רוצה אחד? רוצה? עכשיו לא, יסבע. היא אכלה מקודם. היא אכלה, כן, היא אכלה. וזה זה לא, זה רוצה לשתות מים, די, מה את רוצה? מה את רוצה לשתות, אמא? מה את רוצה? מים? מים.